למה רפפורט קורא לאנדרטה אנדרטת גבילי יש? כי יש לנו באנדרטה שני גבילים, יש לנו, בוא נקרא זה מבחינתנו גביל ימני וגביל שמאלי. עכשיו בואו ננסה להבין מה עושה רפפורט. תראו, מהי תחילת האנדרטה? כולנו רואים את החריץ באמצע, הגביל הימני, זאת בעצם תחילת האנדרטה. זאת אומרת, שם מתחיל גביל השואה, מסתובב, הוא יותר גדול. האם לרפפורט יש אמירה בזה שגביל השואה יותר גדול? זאת שאלה. הגביל מסתובב, ובשלב מסוים הוא עובר להיות גביל נוסף, הגביל השמאלי, שזה יהיה כמובן גביל התקומה. השאלה היא כזאת, אני שואל עכשיו, ואנחנו נצטרך לראות את זה שם, האם יש מקום שאני יכול לגעת ולהגיד, סיימנו, סיימנו את השואה, עברנו לתקומה? איפה במהלך השואה והתקומה, איפה עובר הקו מבדיל? האם רפפורט סימן איזה סימון שמבדיל בין השואה והתקומה? נצטרך לראות את זה שם. מה אנחנו יכולים לראות? למה גבילים? אז כמובן ספר תורה, אומרים פה גבילים נשרפים ואותיות פורחות, מה עוד? טוב, כמובן עם הספר, וכל זה בתוך הדברים של רפפורט. חברים, אם נסתכל מלמעלה, מה נראה? אנחנו נראה כמה דברים. דבר ראשון, אנחנו נראה את הספרה 8, וזה דבר מאוד מאוד משמעותי, כי לספרה 8 אפשר לדעת, אני לא מבין, אבל אני מניח שחלקנו אולי יודעים שבקבלה 7 זה בטבע, והספרה 7 היא בטבע, והספרה 8 היא משהו מעל הטבע, והעם היהודי אומר רפפורט, הדבר הזה, הסיפור הזה של אסון נורא או אירוע נורא באירופה של 6 מיליון יהודים, וכמה שנים אחרי, פחות מארבע שנים אחרי, כבר מקימים כאן מדינה יהודית בארץ ישראל, זה מעל הטבע. אבל יש דבר נוסף, וזה כל כך מרגש. כשאני... מה? עונה ימים עברית. כשאני כותב את הספרה 8, אז כן, הבת שלי אוריה כותבת את הספרה 8, ואתמול הראיתי לה שספרה 8 היא הספרה היחידה שאם רוצים, אפשר לא לסיים. ויש פה אמירה. הסיפור של העם היהודי הוא לא נגמר. את הספרה 8 אפשר לצייר בלי הפסקה. לא 3 וסיימנו, אפשר לצייר בלי הפסקה. חברים, מה עוד אפשר לראות? האנדרטה הזאת היא שוקלת, מישהו יודע כמה? שוקלת 16 טון. לכן כשאביחי אמר מתי יגנבו חלקים נוספים מהאנדרטה, זה לא סתם, כי אין אנדרטה גדולה כזאת. סליחה, הייתה אנדרטה לא רחוקה מהגודל הזה על כביש ירושלים תל אביב, כולנו מכירים, הייתה מאוד דומה, אגב, מאוד דומה, אנדרטת קו 405 שהיא נגנבה על כביש מספר 1. אז אם אנדרטה פחות גדולה, פחות כבדה, נגנבה על כביש מספר 1, מה המשמעות של אנדרטה שנמצאת על אחד הערים אשר אומר אליך? דבר מאוד מעניין. תראו, אנחנו הולכים עכשיו להציג פרשנות לאנדרטת מגילת האש, לאנדרטת גבילי האש, לאנדרטת החורבן והתקומה. צריך להגיד משהו חשוב. הפרשנות הזאת, איך שאני אציג אותה, זה איך שאני למדתי מרבותיי, ממוריי, ואיך שהיום אנחנו, בספר שדה שער הגיא, מציג את הדברים. יכול להיות, ואני חשוב להגיד את זה, יכול להיות שיקומו אנשים ויגידו, סליחה, אתה רואה כאן את הרב גורן, אני לא רואה כאן את הרב גורן, אתה רואה כאן את בן גוריון, אני לא רואה כאן בן גוריון, אתה רואה פה אש, אני רואה פה מים. יכול להיות? ובכוונה אני אומר את הדברים, אנחנו נצטרך להציג פרשנות, כי רפפורט מעולם לא כתב פרשנות על האנדרטה. מה הוא כן כתב? כותב רפפורט, את מילותיי כתבתי בברונזה וחצבתיו באבן דוממות הם. אתם יכולים לראות? תסתכלו. מצד ימין לאנדרטה יש ככה איזשהו אגבה קטנה, כמו בימה של דרשן או דוכן, ויש שלט, רואים את השלט? אתם לא רואים את השלט כי הוא נגנב, אבל אני אומר אותו כאן עכשיו. אומר רפפורט, וזה הדבר היחיד שהוא כתב על האנדרטה, אנדרטת ברונזה הגדולה ביותר בארץ ישראל, את מילותיי כתבתי בברונזה וחצבתי באבן דוממות הם. ואנחנו נצטרך מתוך הדברים האלו לנסות להבין את האנדרטה. אז בואו ניגש לאנדרטה עם, כן, 30 איש, 40 איש. אז אנחנו נכנסים לכאן, מה יש כאן? אז תראו, לאנדרטה הזאת אפשר להיכנס. וכשאני נכנס, כולם בשלב מסוים של הסיור תיכנסו פנימה. כשאתה נכנס לתוך האנדרטה, התחושה הראשונה שאתה מרגיש, זה תחושה מחנק, קלסטרופוביה. משהו חונק אותך מכל הכיוונים, אין תקווה, חושך גדול, אבל מה שעושה רפפורט,
מסתכלים למעלה. וכשאתה מסתכל למעלה, כשאתה עומד בתוך הגביל, אין בגביל התקומה. אין בגביל השואה ואין בגביל התקומה, כשאתה מסתכל למעלה, אז יש את התקווה הגדולה של מה שיקרה, שבסוף יהיה טוב. ורפפורט, כאן כותב כתובת. הכתובת הזאת חדשה, כלומר חדשה היא מלפני שנתיים, גם היא נגנבה וחודשה על ידי קק"ל. רפפורט מכניס פסוקים בספר יחזקאל. ואיזה פסוקים כמובן יכניס רפפורט לתוך אנדרטת מגילת האש, אנדרטת החורבן והתקומה? כה אמר אדוני אלוהים, הנה אני פותח את קברותיכם, ונתי אתכם את קברותיכם עמי, והבאתי אתכם לאדמת ישראל, ונתתי רוחי בכם וחייתם, ונתתי אתכם על אדמתכם. אומר רפפורט, הסיפור הזה של לקום מתוך השברים, חזון העצמות היבשות, ונתתי אותם על אדמתכם, אני ראיתי את זה, אומר רפפורט, אני ראיתי את זה כאן. הסיפור המראש של עצמות היבשות כאן, אני ראיתי קמים לתחייה, וזה מה שהוא כותב בתוך האנדרטה. ובואו נתחיל לעבור על הדברים. אני יודע שכולם ירצו להתקרב, אז תנסו ככה את האיזון בין הדברים. בואו נתחיל. תראו, פרצוף, יש כאן עוד פרצוף. עוד פרצוף ש... עוד רגע ננסה לזהות גם את הפרצופים. יש פה עוד דמות. למען האמת, זו דמות של ילד. אני חושב שזה אפילו דמות של ילדה. עוד דמות של ילד מוחזק על ידי איש מבוגר. יש כאן קבוצת ילדים מסביב לאיש מבוגר. עכשיו תראו, רפפורט לא כתב פירוש על משהו, אני לא יודע, אבל אין ספק. מה זה אין ספק? תראו חברים, זו דמות שאי אפשר לטעות. אין שקורצ'אק. הייתם לפני שבועיים, אין חרוד? חברים, זה יאנוש קורצ'אק. יאנוש קורצ'אק עם הילדים, כולנו מכירים את הסיפור. דמות, העיניים השתנו במהלך האנדרטה, אנחנו נצטרך לבחון את זה, אבל עיניים מסתכלות קדימה, עיניים מסתכלות אחורה, עיניים מסתכלות, בהמשך העיניים כבר לא הסתכלו. ומעל הסיפור הזה של יאנוש קורצ'אק הולך עם הילדים, מה יש לנו? פאף, פאף, בלי פרצופים, בלי שמות, גרמנים, כזאת חניתות. חברים, דבר כזה צריך לדעת. היום, לא יודע אם בדיוק שר החינוך היום, אבל היום זה לא היה, חברים, היום זה, לא יודע מי שזה לא יהיה, זה לא, לא, אבל היום זה לא היה עובר במערכת החינוך, אבל לא רק של ארץ ישראל, זה לא עובר במערכת החינוך בעולם, כי אחרי השואה, ב-30 שנה הראשונות, וזה תופעות שלא כאן המקום להרחיב עליהן, על זיכרון השואה בחברה הישראלית ובעולם, אבל צריך לדעת שכשהרפפורט מציג פה גרמנים, בלי פרצופים, חיות אדם, היום בעולם ובארץ בכלל, בפרט, מנסים להגיד משהו אחר לגמרי. לא יציירו, לא יפסלו גרמנים בלי פרצוף, ההפך, יעשו גרמנים עם פרצוף, כי הניסיון לעשות גרמנים עם פרצוף זאת אמירה. הוא היה חיית אדם. לחיית אדם, לחיה, מותר להם, מותר להתנהג כמו חיה. ויש אמירה היום בכל ספרי הלימוד וגם ספרי ההיסטוריה להציג באמנות את הגרמנים כאנשים, היה להם עיניים, היה להם פרצוף, זה היה דמות, זה היה דמות שאולי גם צריכה לשלם על מעשיו. לא אומר שמישהו נשאר, אבל, או בודדים, אבל זה דמות שצריכה לשלם על מעשיו, זה דמות, זאת לא חיית אדם, זאת אדם. והאדם אחראי למעשיו. בואו נתקדם עם האנדרטה, אני חברה עוקף רגע על משהו. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים דמות, אגרוף, ידיים למעלה, דמות, האם היא מסתכלת? זו שאלה, אני לא יודע להגיד כרגע. דמות שוכבת, הדמות מתפללת, ומעל, מעד, אני אמרתי שכן, אבל רפפורט לא אמר את זה, דמויות הולכות, הסיפור של מתי יבינו היהודים מה קורה במלחמת העולם השנייה, ואז יוצאים אותיות, וכתוב שם משהו באנגלית, מישהו מזהה? כתוב פה פייר, באנגלית, פייר באותיות של אש, ומתוך המילה פייר יוצא דמות, כן, דמות אחת שהופכת לעוד דמות, ובעצם כל הגביל של השואה מוקדש לדבר אחד, שזה הדבר שיושב לרפפורט. והדבר הזה כמובן מרד גטו ורשה. עכשיו יש להגיד שמבחינה חינוכית יש כאן בעיה רצינית, באמת בעיה גדולה. צריך לדעת שביום השואה בניסן, אז על פי משרד החינוך, בית ספר שיגיש אישור טיול וירצה לטייל ביום השואה, אסור לו לטייל. אבל מה נעשה, או בית ספר כן רוצה לטייל, או לדוגמה, הסתבכנו בית ספר שדה בית ספר שזמין טיול שנתיים לפני כן, שלושה ימים, בית ספר מהצפון, קיבוץ דפנה, והיום השלישי לא שמו לב שהוא נופל על יום השואה, כן, כזה היה ניסן.
אז מאוד מעניין שהיום משרד החינוך מאשר, יש כמה מסלולים מאוד ספציפיים שבהם אפשר לבקר, ואחד המסלולים זה המסלול שאנחנו עושים היום מהדף מגילת האש למעד בני ברית. למה אני אומר את זה? כי אני יושב כאן, אנחנו יושבים כאן צוות בית ספר שדה עם כיתה א' מקיבוץ דפנה, בית ספר הרב רגעי, הולכים עכשיו להיכנס, לפתוח את הסיפור הזה של השואה. לא היינו לפי יומיים לפי כן היו בטיול רגיל, ומה אנחנו רואים? אנחנו רואים שרוב אנדרטת מגילת האש, סליחה, רוב גביל החורבן השואה באנדרטת מגילת האש מוקדש למרד גטו ורשה. ויש כאן בעיה, האם מה שקרה באפריל 30, באפריל 43 זה מה זה השואה? דמויות, אנחנו רואים אישה עם חרב, רימון, דמות עם אבן, מנורה שמסתתרת, דמות שנאבקת בלי להמעיט חס וחלילה במרד גטו ורשה. אבל בין 39 ל-45 קרו עוד כמה דברים, ומה אנחנו עושים? רגע, איפה כל היהודים שהלכו למשרפות בשירת אני מאמין? איפה הם יהיו? זאת שאלה חינוכית רב פה, כך ניצב את האנדרט, אבל איך אנחנו כמחנכים, וכולנו אני מעריך מחנכים בצורה כזו או אחרת, מה אנחנו מציגים לדור הבא? בואו נתקדם. אנחנו רואים פה דמות שוב פעם מרימה ידיים, ילד שמחזיק באמא שלו, מחזיק באמא, אני צריך לתיק שלי, תיק, סליחה, ילד שמחזיק באמא, ומי שכולנו קוראים תיאורים כאלה ואחרים, כולנו מבינים מה המשמעות של ילד ש... ילד ש... מחזיק... שילד שמחזיק... ילד שמחזיק באמא ומצפה ממנה לעזרה. ושוב פעם תראו את הגרמנים, בלי פרצוף, דמות שוכבת, הדמות כבר מסתכלת למטה, כאן היא מאבדת את ההסתכלות, הדמות כבר לא מסתכלת, כבר נטולת הבאה. וכאן אנחנו מתחילים את הסיפור של המחנות, כל סוגי המחנות, מעל 60 סוגי מחנות עבודה, כל מיני מחנות עבודה, מחנות מעצר. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים פה הדמות שמחזיקה באיזשהו כלי עבודה שבעצם הוא ביצירה רפפורט עושה אותה כחלק מהאנדרטה. אנחנו רואים דמות חסרת הבעה לחלוטין, אנחנו רואים שבלי שיער, המבטים כלפי מעלה, גם המבטים הלא מסתכלים הם מבטים כלפי מטה. אבל כאן רפפורט מכניס משהו כל כך מרגש, את החוטי תיל. תראו את החוטי תיל, אבל מהחוטי תיל מתחיל משהו. תסתכלו רגע את הגדר, מהגדר יוצא משהו. ומכאן גם המקן, עומד פה יהודי חסר, באמת חסר הבעה, מחזיק בידו מקוש, אני יודע מה זה, ומתוך, כן, להבות. וזה מוטיב, חברים, מוטיב מקראי. אומר רפפורט, אני רואה את כולם, אני רואה 6 מיליון נשרפים באש, אבל יש לנו מוטיב במקרא של להישרף באש, והסנה בוער באש, אומר רפפורט. זה לא הוקל. אבל אומר לנו אבישי צבי, אומר לנו צבי, הסנה בוער באש והסנה איננו הוקל. וזה כל כך משמעותי, מתוך מחנות העבודה, מתוך סוגי המחנות עולות להבות, אבל תראו מה קורה כאן. מתוך להבות, חברים, אנחנו באיזה גביל? אנחנו בגביל השואה. מתוך הלהבות קורה משהו מאוד מיוחד. מתוך הלהבות, בעצם הלהבות מקבלות צורה, והם כבר, מי שמסתכל על הלהבה הזאת, רואה שלמעלה זאת להבה, אבל היא כבר מקבלת פרצוף של אדם. ומי שמסתכל כאן על אדם, שוב, דמות חסרת הבאה, דמות שמסתכלת למעלה במבט חסר אונים, גם היא הופכת באיזושהי צורה ללהבה. אבל מהלהבה הזאת קורה משהו. ותראו את הדמויות כאן, חברים, פתאום קם אדם בבוקר, הוא מחליט שהוא עם, הוא מתחיל ללכת. הלהבות, המחנה עבודה הופך ללהבות, הלהבות הופכות לאנשים שקמים ומתחילים ללכת. מתוך העשר הגדול, מתוך הכאב הגדול, אנשים מתחילים ללכת ומתחילים לעלות לארץ ישראל. איך יכול להיות שתוך כדי הדבר הקשה הזה והכואב הזה יהודים עולים לארץ ישראל? אנחנו רואים מתוך המחנה העבודה הרגל של אותו עולה לארץ ישראל היא בעצם החוט תיל, מי שמסתכל. והם מחזיקים תרמיל, מעליו אישה מחזיקה ילד, עוד אישה מחזיקה תינוק, אפשר לראות כבר סירה. חברים, אנחנו בגביל השואה, אבל רואים פה סירה שמעלה יהודים לארץ ישראל.
עכשיו אפשר לראות למעלה, בואו נתקדם. מה אנחנו רואים, חברים? בואו נתחיל מלמעלה. עולים לארץ ישראל, מקבלים את ידיהם מתחת לאותה סירה קטנה שמביאה יהודים לארץ ישראל, רואים מתחת את אותו יהודי עם תפילין שמגיע על הארץ, נשכב על הרצפה ומנשק את הרצפה. מתחת ילדה אישה, דמות של פלמחניקית אולי, כובע צבר, מקבלת דמות אישה אחרת. שלושה אנשים עם מזוודות עולים לארץ ישראל, לא להתייחס ל... הסיפור הזה של הציפורים, ההתמודדות פה במגילת האש היא התמודדות אנחנו למומחים ביותר, איך מטפלים בזה? תסתכלו על הפרצופים, האם הפרצופים חסרי הבאה הפכו לפרצופים בעלי הבאה? כאן אנחנו רואים דמות של זוג אוהבים, אנחנו עוד רגע נתייחס לזה, אני אראה שלושה פרטים, זוג אוהבים, אני רואה פה דמות, סליחה רגע, קפצתי ברשותכם להגביל התגומה, אנחנו רואים פה דמות של אולי זה קלה, חתן וקלה, ועוד משהו מאוד מעניין, אנחנו רואים פה את הגדר, אנחנו רואים פה פרצוף חסר הבא, אנחנו לא מבינים כל כך איפה הגופה שלו, איפה הגוף, כאן עוד דמות, ויש פה אולי תינוק מת, אבל למעשה אין פה רק תינוק מת, יש פה עוד משהו. יש עובר. אי אפשר להתעלם מהעובר, מהזוג אוהבים שעולה לארץ ישראל, מהחתונה. ולמה אני אומר את זה? כי ב-45 מסתיימת שואת יהודי אירופה, מסתיימת השואה, ואין ליהודים לאן ללכת. ובעצם כולנו מכירים את המושג הזה שמשכנים אלפי יהודים, מאות אלפי יהודים, במושג חשוב שנקרא מחנות העקורים, ברגן בלזן ועוד הרבה. פשוט יהודים ממשיכים לגור שם כי אין לאן לחזור, אין משפחה, אין שום דבר. ואחד הדברים המרתקים והמרגשים ביותר זה ההתעסקות של ועד שמוקם עם כמה רבנים שהצליחו לאסוף, זה להכשיר מה? להכשיר מקוואות. ואתה שואל את עצמך, אני אשתמש במילים לא יפות, תסלחו לי, למען השם, זה מה שיש לכם מה להתעסק עכשיו? להכשיר מקוואות? לחפש מקוואות שנשים יוכלו לטבול? זה מה שאתם מחפשים עכשיו? אבל יש פה משהו הרבה מעבר. יש פה משהו שמי שמכיר במחנות העקורים, אחת התופעות הן של עשרות ומאות חתונות. במטרה מאוד, כן, אי אפשר להתעלם מזה. זה מה שיש לך לעשות עכשיו? אתה איבדת את כל המשפחה. זה מה אתה עכשיו מתעסק בלהביא ילדים לעולם? דווקא בגלל זה. אחד הספרים הכל כך חשובים, שמתוך מאות ספרים שכתבו על מלחמת העולם השנייה, כמובן, יש למה אני מחזיק, הספר של, סליחה, של גם דמות חשובה, ספרה של אסתר פרבשטיין, דמות מרתקת לפני עצמה, אשתו היא מראשי המכללה בירושלים, בעלה הוא מי? ראש ישיבת חברון, וזה לא עוד משהו שאישה תהיה אקדמאית, ראש ישיבת חברון, תכתוב ספר, זה מרתק. עכשיו הספר הוא כמובן בספר עם, הוא מתעסק בהלכה בשואה. ספר מאוד, מאוד חשוב. למה אני מביא את הספר? כי יש פרק אחד שמתעסק בנושא, כותרת הפרק היא משפחה. ומתעסקים כמובן בתחילת מלחמת העולם השנייה, 39, 40, 41 קצת עדיין, ניסו להתעסק ב... איך אנחנו עשו תורנות בין הרבנים, מי יחתן, מאוד מהר זה הפסיק לעבוד כי לקחו את הרבנים וכמעט ולא היו חתונות, אבל אחד הדברים שהיא מתעסקת כאן בפרק משפחה זה בחתונות במחנות העקורים. היא מתעסקת בצורך של הרבנים להכשיר מקוואות, היא מתעסקת בחתונות. אחד הדברים המרתקים שהיא מביאה כאן זה הזמנה לחתונה, ואני חושב שזה באמת אחד הדברים המצמררים ביותר שאפשר למצוא. אני רואה אתכם מקרא, היא כותבת ככה, בהזמנה כתוב כך: בעזרת השם יתברך, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, שנת שנזכה כולנו לגאולה ונחמה, מתכבדים אנו להזמינכם, את כל אוהבינו וידידינו, להשתתף בשמחת חג הפריוננו של החתן יעקב אהרון כהן מלודג' עם בת גילו הכלה בתולה דבורה בת רבי אברהם טוביה רחטמן, שתקיים בעזרת השם למזל טוב ובשעה טובה ומוצלחת ביום ג' פרשת תזריע כ"ו לאייר
שנת תשח, מחנות העקורים, שלוש שנים אחרי, היכן? במחנה ברגן בלזן, בעולם המזרחי, בלוק 44. ועל ידי השם, אם ירצה השם, בשמחתכם נשיב לכם כגמולכם, אני אזכה לראות מהרה בנחמה ציון וירושלים. כמובן צריך... מי חתום על ההזמנה? העומד בצד החתן, הדוד, יוסף ישראל רוזנבוים, העומד מצד הכלה, אחותה, הינדה רכטמן. יש פה הרבה דברים שאפשר לראות, אני מציע להסתכל בפנים. יש עובר, עובר גם כי היו עוברים והיו לידות. חברים, מחנות העקורים, יש לידות שאנחנו יודעים, אנחנו מכירים שמות של אנשים שנולדו במחנות העקורים, אבל זה גם משהו הרבה יותר סמלי. זה לא רק לידה פיזית שילד שיוצא, ילד חדש יוצא לאוויר העולם. יש כאן משהו, יש כאן את ההתחדשות, את הדברים שאנחנו הולכים לקראתם. אמרנו זוג אוהבים, אמרנו אולי חתן וכלה, בואו נתקדם. אנחנו רואים כאן דמות עם כובע, פלמחניק, אולי, יש לו כבר סטן. אנחנו רואים מעל הסטן דמויות שמקבלות אנשים לארץ ישראל. כשרואים את הדמות, דמות אחת היא דמות שוכבת, חסרת הבאה, כן, עודים מוצלים מאש שמגיעים לארץ ישראל. מעל אנחנו שוב רואים שלושה פלמחניקים, שני פלמחניקים ופלמחניקית. אולי מזכיר קצת את נגבה, אני זורק את זה אחר כאן. דמויות, רגע, דמויות מסתכלות קדימה, סטן בידיים, ומי שיסתכל מעל שלושת הפלמחניקים, הוא יכול לראות משהו מאוד מעניין. הוא יכול לראות שלושה מגדלי מים. אנחנו רואים מצד שמאל למטה מגדל מים קטן, ואז מגדל מים אחד יותר גדול ומשמעותי. למה? מכניס רפפורט שלושה מגדלי מים כשאחד מהם יותר גדול. אז אני נזהר, כמובן שהוא מנוקב מכדורים, אומרים לנו כאן, איך הוא משמח? סליחה? אסתי אומרת מנוקב מכדורים. תראו, שלושת מגדלי המים כנראה, למיטב הבנתי, זה שלושה מקומות. נגדה היה מגדל. רגע, יד מרדכי, נגבה, לא, זה הכאב, הוא ניצנים. זאת אומרת, מה שנראה כאן שעשה רפפורט, זה הוא הזכיר את המגדל מים הגדול נגבה. נגבה, כשעמדו בגבורה. שינוקה. יש עוד מגדל של יד מרדכי, ויש עוד מגדל של אולי עקיצה על מה שקרה לאנשי ניצנים, ונעצור בזה. יש שם מנורת שבעת הקנים. נכון, אנחנו ממשיכים עוד, אני בכוונה מתעלם. חברים, בואו נתקדם. לא נשכח, לא נצלח. מה אנחנו רואים כאן? ברור לכולנו הדברים שרואים, אני פשוט צריך להגיד את זה בצורה מסודרת. אנחנו רואים כאן, כמובן, אנחנו רואים כאן את הכותל. וזה החידוש של רפפורט החל מ-7 ביוני 67. אומר רפפורט, לולי מרד גטו ורשה, לא היינו מגיעים לשחרור ירושלים. מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים כאן דמות מזוכה, זקן, מחזיקה במנורה. מי זה הדמות עם הזקן? רב גורן. אז האם זה הרב גורן? יש מי שיגיד שזה הרב גורן, אני לא ממציא משהו. יש מי שיגיד שזה הרב גורן, לדעתי זה מישהו אחר לגמרי. הרב גורן, סבבה. אני חושב שזה מישהו אחר לגמרי. הרצל. אני חושב ש... תראו, אני חושב שאתם תסכימו איתי, ולא נפתח פה דיון. אני חושב שזה הרצל, תסתכלו על צורת שיער, תראו את החייל, חייל, אולי חייל צנחנים, עוד רגע נראה למה. כמובן, מחזיק את המנורה. יש לנו שוב פעם פלמחניק, עוד דמות, צבר, מחזיקים מנורה, מביאים אותה לארץ ישראל. תראו, שאול מופז, לפני, כשהיה שר התחבורה, לדעתי לפני לא מעט שנים, הוא הגיע ליום ירושלים בישיבת מרכז הרב. כן, לקחו אותי בתור ילד. אחד, אני זוכר מה אומר שאול מופז, בייק לא עוזבים. לא, זה מה שהוא אמר. אומר שאול מופז, כולנו, כך הוא אומר, כולכם, אומר לאנשי ישיבת מרכז הרב ואורחיהם, כולכם מכירים את זה, כולכם מכירים את המדרש, שכשנחרב בית המקדש, פרחי כהונה, לוקחים את המפתחות, וזורקים אותם כלפי מעלה, ויוצאת יד, ותופסת את המפתחות, ואומר, שאול מופז, תזכרו טוב, יום ירושלים, מה שקרה זה, אנחנו פשוט קיבלנו את המפתחות בחזרה. חברים, מי שלא קופץ לו תמונה אחת לראש כשהוא רואה את הדבר הזה, אני חושב שזה ממש טעות. חברים, הדבר הזה מתכתב
כמובן, הוא מתכתב עם משהו שיש ברומא, עם שער הניצחון, באמירה, בשער טיטוס. כמובן, אולי פרפרזה, אבל בעצם, אנחנו החזרנו את המנורה לארץ ישראל, אנחנו רואים מלאך תוקע בשופר, תוקע בחצוצרה, מעל אנחנו רואים דמויות של חיילים רוקדים, מעניין. מי שיראה מתחת ממש לחצוצרה יכול לראות דמות, אולי חצי תוקעת בשופר, חצי מחזיקה דגל. האם זה הרב גורן? נדמה לי שכן, לא ברור. יש כאן עוד דמות. הדמות, מי שיסתכל, אז למה אתה אומר משה דיין? טוב, אז אתה, אבל לא בגיל המתאים, אבל בואו נגיד ככה, שוב, שני דברים, דבר ראשון, לאיזה כיוון הדמות מסתכלת כאן מעלינו, לאיזה דמות מסתכלת לכיוון מזרח, עם אמירה משמעותית, הדמות מסתכלת בעין אחת, אבל טוב, אפשר להגיד, זה שכחו מעין סבורה בעין השם, אבל יש כאן עוד משהו, תסתכלו את העצמות הנחיין, שרק הוא כל כך מדגיש, נדמה לי שאי אפשר בלי להזכיר את דיין, ששלושה ימים לפני המלחמה מתמנה לשר הביטחון, ובתודעה הישראלית, ולא סתם, נחקק כחלק מניצחון המלחמה. יום הקסדה, איך התמונה מיוחדת עם הקסדה? כותל, קסדה ביד, דמות מסתכלת כלפי מעלה, הוא עם כבר עם איזשהו קביים, נעזר בקביים, כמובן שזה הכותל, וכאן אין ספק שמה שמכניס כאן רפפורט לאנדרטה, זה צנחנים בוכים. ישאל חיים חפר, מדוע צנחנים בוכים? הם ראו, והם ראו, והם ראו, והם ראו, והם ראו, שיר שלם, מדוע הצנחנים בוכים. והוא מסיים את השיר, את הפואמה, צנחנים בוכים. אולי צנחנים בני יוטט, שנולדו עם קום המדינה, נושאים על גבם 2,000 שנה. בואו נתקדם. שוב פעם, אבני הכותל, דמות מחזיקה, ידיים על הכותל, בוכה. אבני הכותל, ואז רואים דמות של אישה מחזיקה בנער. מה אומר? האם רפפורט מתכוון לדמות מסוימת? אז תראו, אני מניח שלא, אבל אולי הוא מנציח מישהי או דמות מאוד מסוימת? אולי. חברים יקרים, ההרוג ה-24 בגבעת התחמושת הוא עופר פניגר. עופר פניגר, שנת הלידה שלו היא 1943. ההרוג האחרון, ההרוג ה-24 בגבעת התחמושת, נולד 3 חודשים לפני פרוץ מרד גטו ורשה. אם אמרנו שבגביע השואה רפפורט שם גם תקומה, אי אפשר להתעלם מזה שגם בגביע התקומה, גם אחרי שחרור ירושלים, צנחנים בוכים, הגעה לכותל, רפפורט מכניס באופן מאוד מאוד בולט את זה שעדיין אימא מחזיקה ילד, והילד הזה אולי ילד שנולד כ-20 שנה לפני, 25 שנה לפני, במלחמת העולם השנייה בשואה. מה אנחנו רואים מעל? חיילים מחזיקים דגלים. תראו, בואו תתקדמו עוד קצת, אנחנו רואים פה יהודי עם תפילין. מעניין... לא ארוג. מעניין שיש כאן שאלה למה... אני עם תפילין, מנשק את התפילין, אני דלג לא שרתי להגיד, אנחנו רואים עוד דמות עם כתר. דוד המלך. מאוד מאוד קופץ לנו, כן, נעים זמירות ישראל, דוד המלך. למה בסיום, כן, אנחנו בסיום, למה בסיום אנדרטת מגילת האש מכניס רפפורט את דוד המלך? מה האמירה? איך הוא מסכם את האנדרטה? אנחנו רואים למעלה דגל גדול. שוב, מלאכים, מין כזה ככה... משהו רוחני מאוד, משהו מאוד מרומם, אבל שימו לב שהם כולם מסתכלים לכיוון הגביל הבא. זאת אומרת, הקשר, אי אפשר באמת לנתק, להגיד גביל שואה וגביל תקומה, אלא יש כאן משהו מחבר, או איך הוא כתב בספרה 8, אולי פעם עם ילדים, פעם בכיתה י', ישבנו ושרנו כאן, ומאוד משמעותי את המנגינה הזאת. של העם היהודי אי אפשר להפסיק. תראו, איך אנחנו נסכם כאן את האנדרטה, ובאמת אני חושב שהגיע הזמן שנתחיל ללכת. אז אנחנו כמובן נסיים עם קטע של דוניה רוזן.
מי זה דוני רוזן? היא לא כל כך מוכרת, למרות שסיפורה הוא לא פחות, או מאוד דומה, סליחה, סיפורה הוא מאוד דומה לסיפורה של אנה פרנק, שגם בו נתעסק היום כשנגיע לאנדרטה החדשה לזכרה. דוני רוזן היא ילדה מתחבאת ביערות בפולין, ודוני רוזן כותבת יומן. דוני רוזן היא בת 12. 12 זה 3 שנים פחות גילה של אנה פרנק. אנה פרנק בת 15 ודוני רוזן היא בת 12, ואני חושב שעם הקטע הזה של דוני רוזן אנחנו נוכל לסיים כאן באנדרטה. שאלה שאני אעצור, אני אענה עכשיו על התשובה, למה דוני רוזן לא מוכרת כמו אנה פרנק? אז לאנה פרנק היו יחסי ציבור טובים, אני לא אומר את זה בצורה שלילית, היה אבא שבא ועשה יחסי ציבור, והיא נפטרה והיומה נשאר והיה פה משהו מאוד הירואי והיה מסתור. דוני רוזן שרדה את השואה, עלתה לארץ ישראל, סוף היה פחות הירואי. כן, כותבת דוני רוזן, זה כל כך מסכם כאן את האנדרטה, חסרה אני מילים אבל מוכרחה אני לכתוב. מוכרחה. רוצה אני לבקש מכם שלא תשכחו את המתים. רוצה אני לפניכם, להתחנן לפניכם בכל לשון של בקשה. שתנקמו את נקמתנו. רוצה אני שתקימו לנו יד. מצבה שתגיע עד לב השמיים. ציון שיראה אותו העולם כולו. פסל, לא מאבן. יאללה. ולא משייש, אלא... שתנקמו את נקמתנו, פסל, לא מאבן ולא משייש, אלא ממעשים טובים. כי מאמינה אני באמונה שלמה, שרק מצבה של מעשים טובים עשויה להבטיח לכם ולילדיכם עתיד טוב יותר. מצבה של מעשים טובים, אומרת דוני רוזן. ומכאן אנחנו נתחיל את אותו מסע בתוך יער הקדושים, להכיר קצת את היער, להכיר קצת את האנדרטאות, מתוך האנדרטה המרגשת הזאת, היא אנדרטת מגילת האש, גבילי אש. יכול לומר מה... איפה המילה פייר? יכול לומר מה גם זה? כן, אמרת. אתה טוב. גם את זה, גם את זה. זה חדש. טובו.